היי! לא. לא, שוב. שלום לכולם, קוראים לי רורי. ויש שיגידו... לא. לא טוב, שוב. היי! יש שיגידו שנעלמתי, שפרשתי, שטענתי אונליין סרט לא יצא, שרורי לא מוציא יותר סרטונים, אבל כל זה רק שמועות. אין בזה שום דבר נכון. כל זה שקרים וגזבות, לא יהיה אמת ולעולם לא יהיה אמת. מה? זה לא אומר כלום. כל זה לעולם לא יהיה אמת. ובכן, מה שקורה זה ככה. לצערי, בגלל הקורונה, כן, הדבר שכולם מדברים עליו, איך בלי זה? אז לצערי, בגלל זה, לא יצאו סרטונים בתדירות גבוהה כבר הרבה זמן. לצערי, הסיטואציה עם הקורונה גרמה למצב שכמעט אין לי דרך לצלם סרטונים. וגם זמן. בקרוב, בתקווה, המצב ישתנה. ואני אוכל לצלם סרטונים בתדירות גבוהה יותר. לגבי טענקי אונליין סרט, הדבר שכולכם מחכים לו כבר הרבה זמן, ובצדק. לפני 4 חודשים, קצת אחרי תחילת הקורונה, אפשר לקרוא לזה ככה, סיימתי לערוך את הפרק. הוא מוכן אצלי, על המחשב. קובץ MP4, יושב לא מוכן. אבל לא הספקתי לעשות דבר אחד, לדובב אותו. לרוסית. וזו הבעיה, כי אני מוציא את הפרקים בסינכרוניות, ברוסית כאן, בעברית כאן, שניהם יוצאים באותו הזמן. זה למה זה נדחה. בשנייה שהמצב משתפר, אני וחבריי הולכים לדובב את הסרטון הזה של טענקי אונליין סרט, ואנחנו נוציא את שניהם כמה שיותר מהר, באווירה הטובה זו. תודה רבה שצפיתם. אם אהבתם, תנו לייק. אם אתם רוצים לראות מתי יוצאים סרטונים, תירשמו לערוץ. תלחצו על הפעמון כדי לראות התראות של סרטונים חדשים, כדי שלא תפספסו אותם, וזהו, קוראים לי רורי, רשווה ורשיות, R-O-R-Y. נתראה בסרטונים, יאללה ביי.